פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת עקב, הפרשה השנייה מתוך שיבה דנחמתה. בפרשה הזאת ישנם שמונה מצוות, שש מצוות עשה ושתי מצוות לא תעשה. נקריא אותם: שלא להנות מעבודה זרה ומשמשיה, שלא להנות מתקרובת עבודה זרה, לברך את השם אחר אכילת המזון, לאהוב גירים, לירא מהקדוש ברוך הוא, לעבוד את השם בתפילה, להידבק ביודעי התורה ולהישבע בשמו יתברך באמת. אלה שמונה המצוות שנמצאות כאן בפרשה שלנו. אחת מהן, כל מצווה היא מיוחדת, אבל ישנה מצווה אחת שהחינוך מייחד אותה על פני שאר המצוות. אומר החינוך במצווה תפלמד ב', אחת מן המצוות התמידיות שהאדם חייב לקיים אותם בכל יום, ביום ובלילה, והמצווה הזאת לא תיפסק חיובה מעל האדם אפילו רגע אחד, ישנם בכל התרי"ג מצוות שש מצוות כאלה. בכל התרי"ג מצוות יש שש מצוות תמידיות. אחת המצוות התמידיות היא בפרשה שלנו, המצווה לפחד מהקדוש ברוך הוא, לירא מהקדוש ברוך הוא, זה אחת מתוך ששת המצוות התמידיות. מי שמדבר על כך בהרחבה הוא ספר החינוך, ומי שמדבר על ספר החינוך הוא הביאור הלכה במשנה ברורה, החפץ חיים, בסימן הראשון בשולחן ערוך. החפץ חיים מדבר על דברי הרמ"א. הרמ"א בסימן הראשון בשולחן ערוך כותב: שיוויתי השם לנגדי תמיד, הוא כלל גדול בתורה ובמעלות הצדיקים אשר הולכים לפני האלוקים, כי אין ישיבת האדם ותנועותיו ועסקיו הוא לבדו בביתו, כי ישיבתו ותנועותיו ועסקיו הוא לפני מלך גדול, ולא דיבורו והרחבת פיו כרצונו והוא עם אנשי ביתו וקרוביו, כי דיבורו במושב המלך. כל שכן שישים האדם את ליבו שהמלך הגדול הקדוש ברוך הוא, אשר מלוא כל הארץ כבודו עומד עליו ורואה מעשיו, כמו שנאמר: אם יסתר איש במסתרים ואני לא אראנו נאום השם, מיד יגיע אליו היראה וההכנעה בפחד השם יתברך ובושתו ממנו תמיד, ולא יתבייש מפני בני אדם המליגים עליו בעבודת השם יתברך. זה הרמ"א המפורסם שמופיע בתחילת השולחן ערוך, ועל הרמ"א הזה מדבר המשנה ברורה. כותב המשנה ברורה בביאור ההלכה בשם ספר החינוך: שש מצוות חיובן תמיד. יש מצוות שהחיוב שלהם הוא תמידי, כל יום, בכל עת ובכל שעה ובכל מקום, ולא ייפסקו מעל האדם אפילו רגע אחד כל ימיו, וכל זמן וכל רגע שיחשוב בהן יקיים בהם מצוות עשה, ואין קץ למתן שכר המצוות. מי שמקיים את המצווה הזאת בכל עת ובכל שעה, המצווה הזאת, כל רגע שאדם חושב במצוות האלה זה קיום מצוות עשה. והביאור הלכה מונה את ששת המצוות. הראשונה, להאמין שיש אלוהה אחד שימציא כל הנמצאות, ומחפצו ורצונו הוא כל מה שהוא עכשיו ושהיה ושיהיה לעדי עד, והוציאנו ממצרים ונתן לנו את התורה. המצווה השנייה, שלא נאמין בשום אלוהה אחר זולתו. השלישי, ליחדו, שנאמר: שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. הרביעי, לאהוב המקום ברוך הוא. החמישי, להיות יראת השם יתברך על פניו תמיד לבלתי יחטא. ועל זה נאמר: את השם אלוקיך תירא. זה קשור אלינו, לפרשת השבוע שלנו. השישי, שלא נטור אחרי מחשבת הלב וראיית העיניים, שנאמר: ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם.
זה הביאור הלכה המפורסם שמופיע בתחילת השולחן ערוך. בפרשת השבוע שלנו, בפרק י' פסוק י' ב', אומרת התורה, ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל מעמך? כי אם ליראה את השם אלוקיך ללכת בכל דרכיו ולאהבה אותו ולעבוד את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך. אלה הפסוקים שמופיעים כאן בפרשה שלנו. במדרש רבה ובראשית רבה פרק כ"א או דבר אומרים חז"ל שהמילה ואתה רומזת לתשובה. מופיע שם לאחר חטא אדם הראשון נאמר ואתה פן ישלח ידו, אמר רב אבא בר כהנא, מלמד שפתח לו הקדוש ברוך הוא דרך תשובה, שנאמר ואתה, ואין ואתה אלא תשובה, שנאמר ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל מעמך כי אם ליראה. חז"ל במדרש לוקחים את הפסוק הזה של ואתה, מה השם אלוקיך שואל מעמך, ואומרים שוואתה זה לשון תשובה, והיות וואתה זה לשון תשובה, זה מה שנאמר ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל מעמך כי אם ליראה, ולכן הרמז הזה, ואתה פן ישלח ידו, הקדוש ברוך הוא הורה תשובה לאדם הראשון. אז הלימוד הראשון במדרש מהפסוק הזה, ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל מעמך, לומדים חז"ל את העניין הזה של תשובה. אם אנחנו כבר אוחזים בתשובה, ואנחנו נמצאים בימים שממשמשים ובאים לקראת התשובה, האשכנזים נוהגים החל מראש חודש אלול לומר במשך 51 יום פעמיים ביום את המזמור כ"ז בתהילים לדוד השם מורי ואישי. במזמור הזה, שתקנו לנו לומר אותו שחרית וערבית או שחרית ומנחה, כל אחד ואחד והמנהגים שלו, אומר דוד המלך: אחת שאלתי מאת השם אותה אבקש, שבתי בבית השם כל ימי חיי לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו כי יצפנני בסוכו וכולי. במדרש ילקוט שמעוני על המזמור הזה, וכך מופיע גם בשוחר טוב בתהילים על המזמור הזה, כתוב בחז"ל: אמר לו הקדוש ברוך הוא לדוד המלך, בתחילה אתה אומר לי אחת שאלתי מאת השם אותה אבקש, בסך הכל אני מבקש ממך דבר אחד, ואחרי זה אתה מכניס לרשימה שלמה של בקשות: שבתי בבית השם כל ימי חיי לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. אז למה אתה אומר לי אחת שאלתי? אם אתה רוצה לבקש הרבה, תגיד: רבות שאלתי מאת השם אותה אבקש. למה אתה אומר אחת שאלתי ואתה מכניס רשימה של בקשות? אומר המדרש: אמר לפניו, אמר דוד לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, ממך למדתי את הדרך הזאת, למדתי ממך, אתה המורה שלי. מאיפה אני ממך למדתי? לא יהיה העבד שווה לרבו? העבד לא יעשה מה שהאדון שלו עושה? בתחילה אמרת ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל מעמך. בהתחלה אמרת, כתוב בתורה, מה בסך הכל ביקשתי ממך? דבר אחד, כי אם ליראה. מה ביקשתי? מה השם אלוקיך שואל מעמך כי אם ליראה, דבר אחד. ואחרי זה אתה בא ואתה מכניס לרשימה שלמה, להווה את השם ולדבקה בו. אז את הרעיון הזה שמבקשים דבר אחד, אחרי זה מכניסים כמה דברים, אתה אבי השיטה. אומר דוד למלך הקדוש ברוך הוא, ממך למדתי את זה. יש במדרש שוחר טוב בתהילים משל, זה לא קשור למדרש הזה, אבל במדרש שוחר טוב בתהילים הוא הביא על זה משל מאוד יפה. לא, זה לא מופיע בפסוק הזה, מופיע בפרק אחר בתהילים. מביא המדרש שבן אדם בא לבקש ממישהו אוכל. הוא רוצה לבקש אוכל, לא נעים לו לבוא לדפוק בדלת, להגיד לו: שמע, תן לי רבע עוף עם צ'יפס ומלפון חמוץ. הוא אומר: שמע, זה לא מסעדה פה. אמר, הוא רוצה משהו לאכול, אבל לא נעים לו, הוא רוצה לבקש, אבל לא נעים לו, קשה לו עם הבקשה. אז מה הוא עושה? הוא דופק בדלת, ואחרי שהוא דופק בדלת הוא מבקש, אומר: סליחה, אולי אפשר לקבל קצת מלח? נו, מי לא ייתן לו מלח? כמה עולה? קילו מלח שקל אני חושב, לא? אז מה, מי לא ייתן לו מלח? כך. הוא יוצא לו עם המלחייה החוצה, הוא שם את השני אצבעות שלו בפנים, מוציא קצת מלח החוצה. הוא מחזיק ככה את המלח באצבע ואומר, שואל את הבעל הבית: סליחה, מה אני אמור לעשות עם זה? אומר לבעל הבית: אני לא מבין, בשביל מה ביקשת את זה? אומר: מה, אתה שואל אותי מה לעשות עם זה? אתה ביקשת מלח.
הוא אומר, כן, ביקשתי, אבל עכשיו שיש לי את זה ביד, מה אתה רוצה שאני אעשה עם זה? הוא אומר, מה אתה רוצה שאני אגיד לך מה לעשות עם זה? הוא אומר, תן לי איזה עגבנייה, שיהיה לאיפה לפזר את זה. הוא אומר, אני כבר פה באזור, תן איזה עגבנייה. הוא אומר, יאללה, תיקח גם עגבנייה. נכנס למקרר, מוציא עגבנייה, מפזר על זה את המלח, אומר, נו, מה, אתה חושב, אני צמחוני? אוכל עגבניות? תביא איזה שני פרוסות שאפשר לדחוף את העגבנייה בפנים. אומר, נו, תביא לו כבר שני פרוסות, הביא לו שני פרוסות, הוא אומר, בחייך, כבר שני פרוסות לא תעשה לי איזה חביתה? שכבר יהיה בפנים. אומר המדרש, התחיל במלח, גמר בבגט. רק מלח, בהתחלה, אם היה בהתחלה, אומר, תשמע, רוצה סנדוויץ' עם ביצה עגבנייה, אומר לך, תשמע, לך לבגטוסט פה ממול. אבל הוא בא, התחיל במלח. התחיל במלח, הוא נתן לו, אומר, כבר יש מלח, אז יש גם עגבנייה, יש כבר פרוסות, ויש כבר אחרי זה סנדוויץ' שלם. להבדיל, זה מה שכתוב כאן במדרש. אמר דוד לקדוש ברוך הוא, אחת שאלתי מאת השם, מבקש רק דבר אחד. מה? קים לעירה, כאן מבקש רק דבר אחד, אחת שאלתי מאת השם. אבל זה לא נגמר כאן. לחסות בנועם השם, לבקר בחלוקי, יצפנני בסוכו, מתחיל רשימה שלמה. אומר הקדוש ברוך הוא דוד המלך, אמרת אחת, ביקשת עשר. אומר לו דוד, דבר זה ממך למדתי, אתה אבי השיטה. אתה אמרת, ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל ממה? קים לעירה, ואחרי זה אתה מתחיל לאהבה ולדבקה בו. מה שכתוב כאן בדברי חז"ל, בעומק הדברים שלהם, בכל דבר חז"ל מחפשים שורש, שורש של דבר, את העיקר שבדבר. דוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא, אחת שאלתי מאת השם אותה אבקש. יש לי בקשה אחת שהיא שורש הדברים. מהו השורש? אני אבקש מהקדוש ברוך הוא דבר אחד, שבתי בבית השם כל ימי חיי. זה השורש. שאר הדברים הם הענפים שיצאו מהשורש. אם אני אגיע למצב של אחת שאלתי שבתי בבית השם, מה הענפים שיצאו מזה? לחצות בנועם השם, לבקר בחלוקי, יצפנני בסוכו, אלה כולם ענפים שיצאו מן השורש הזה. אומר דוד המלך לקדוש ברוך הוא, את הרעיון הזה למדתי ממך, שאדם צריך להתמקד בבקשה של השורש. יש סולם ערכים של רבי פנחס בן יאיר. מופיעים שם הרבה דברים, זהירות ונקיות ופרישות וטהרה וענווה. אבל מהו היסוד, מהו השורש? אומר לנו משה רבינו, ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל, מקים ליראה. ראשית חוכמה יראת השם, אמר לנו שלמה המלך. זה הראשית, זה השורש. כל מה שיבוא אחרי זה לאהבה את השם ולדבקה בו, אלה כולם ענפים שיצאו מן השורש. אומר לנו שלמה המלך, בסוף קהלת, הוא גומר את קהלת, מה הוא אומר? סוף דבר הכל נשמע, מה? את האלוקים ירא, זהו. התוצאה היא ואת מצוותיו שמו. היסוד, השורש העיקרי בעבודת השם זה יראת השם. זה אומר משה רבינו, ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל ממך? מהו השורש? השורש הוא אחד. מהו אחד? קים ליראה. שאר הדברים אלה תוצאות, שאר הדברים אלה ענפים. והתורה כותבת לנו שורש. אומר דוד המלך, דבר זה ממך למדתי שזה הסדר. שאתה צריך לדבר על השורש, מהשורש יגיעו גם הענפים. הענפים שיגיעו בעקבות אחת שאלתי זה שבתי בבית השם כל ימי חיי, והענפים זה יהיה לחסות בנועם השם ולבקר באחדו. לאחר ההקדמה הזו, אנחנו רוצים לעמוד על כמה וכמה דברי חז"ל, ולהעמיק בהם בסייעתא דשמיא, וננסה עד כמה שידינו משגת להבין את עומק הדברים. בגמרא במסכת שבת דף ל"א אומרת הגמרא על פסוק והיה אמונת איתך חוסן ישועות חוכמת ודעת. דורשים חז"ל את הפסוק הזה על שישה סדרי משנה. אמונה זה סדר זרעים, איתך זה סדר מועד, חוסן זה סדר נשים, ישועות זה סדר נזיקין, חוכמה זה סדר קודשים, ודעת זה סדר טהרות. אומרת הגמרא ואפילו אחי יראת השם היא אוצרו אין, היא לא לא. כל הידע שלך בתורה, הכל תלוי אם יש לך יראת שמיים. אם אין לך יראת שמיים, שום דבר לא שווה. משל למה הדבר דומה? משל לאדם שאמר לשלוחו, העלה לי חיטים לעלייה. תעלה לי חיטים לעליית הגג, אחרי שהוא גמר לעלות, הוא שואל אותו, שמת שם קו חומטין? שמת שם חומר משמר? אמר לו, לא. אמר לו, אם לא שמת חומר משמר, מוטב לא העלית.
מה יצא? שמת שם את כל החיטים, בסוף יאחוז בזה ריקבון, אז בשביל מה העלית? יראת שמיים זה הקו חומתין. כל מה שיש לך בתורה, חוכמה ודעת, יש לך זרעים וטהרות ונשים ונזיקין, הכל בסדר, אבל השאלה, יש לך את העיקר, יש לך את השורש, יש לך יראת שמיים? אם יש יראת שמיים, הנה, לא אומרת הגמרא. אמר רבי יוחנן משום רבי אליעזר, שבת למד א' עמוד ב', אין לו לקדוש ברוך הוא בעולמו, אלא יראת שמיים בלבד. שנאמר, ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל מעמך, כי אם ליראה. לקדוש ברוך הוא אין בעולם, רק יראת שמיים. היסוד של יראת שמיים זה הדבר שנמצא באוצרו של הקדוש ברוך הוא. אותה גמרא במסכת ברכות בדף למד ג' עמוד ב', אמר רב חנינה, הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים, שנאמר, ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל מעמך? מה הדבר שאני מבקש ממך? כי אם ליראה. אומרת הגמרא, אתו יראת שמיים מילתא זוטרתאי, שהתורה אומרת, ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל ממך, מה בסך הכל אני מבקש ממך? אתו יראת שמיים מילתא זוטרתא, שואלת הגמרא, זה דבר כל כך קטן? ואמר רב חנינא משום רבי שמעון בר יוחאי, אין לו לקדוש ברוך הוא בבית גנזיו, אלא אוצר של יראת שמיים. אומר העץ יוסף שם בביאור בעין יעקב, מה מלך שם באוצר שלו? מלך שם באוצר רק דבר שאין לו במדינה, ומי שיש לו מרבצי זהב במדינה לא שם באוצרות שלו זהב. מה שמים באוצר? דבר שהוא יקר ערך. הקדוש ברוך הוא שהוא ברא את העולם ולא חסר כלום, הוא שליט על העולם כולו, ומה שהוא רוצה הוא בורא. אז מה יש לו באוצר? באוצר יש לו דבר שאין אצל אף אחד אחר. זה דבר שהוא לא יכול לייצר כביכול. מה הדבר שהוא לא נותן, אלא זה דבר שאתה צריך לתת לו? ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל מעמך? זה בקשה ממך. אם יש יראת שמיים, זה נכנס לאוצר שלו. באוצר של הקדוש ברוך הוא יש יראת שמיים. וזה מה שכתוב בפסוק, יראת השם היא אוצרו. שואלת הגמרא, האם יראת שמיים מילתא זוטרתאי? בסך הכל מה ביקשתי ממך? רק יראת שמיים. זה דבר כזה פעוט? אומרת הגמרא, אין, לגבי משה מילתא זוטרתא. לגבי משה רבינו זה מילתא זוטרתא. כך אומרת הגמרא. ואמר רב חנינא, משל לאדם שמבקשים ממנו כלי גדול, ויש לו, דומה עליו ככלי קטן. מבקשים מאדם דבר גדול, אבל יש לו את זה, זה דבר פעוט. מבקשים ממנו דבר קטן ואין לו, נראה לו כדבר גדול. משה רבינו שהיה בו אוצר של יראת שמיים. ומילא ברגע שהקדוש ברוך הוא אומר, מה השם אלוקיך שואל ממחכים ליראה, אצל משה רבינו זה דבר קטן. באים כל המפרשים ושואלים שאלה עצומה. בגלל שאצל משה רבינו זה דבר קטן, לכן באה התורה ואומרת, ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל ממחכים ליראה? אצל משה רבינו זה דבר קטן, אבל אצלנו זה דבר עצום. אברהם אבינו צריך לעבור 10 ניסיונות, ובניסיון העשירי, אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה ידעתי כי ירא אלוקים אתה. הוא צריך להישלח לאורקסטין לעבור את כל הניסיונות, ואחרי שהוא עובר את כל הניסיונות, אומר לקדוש ברוך הוא, עכשיו, בעקידת יצחק, אני יודע שאתה ירא שמיים. רואים שיראת שמיים זה לא מילתא זוטרתא, אברהם בניסיון העשירי מגיע למעלה הזאת. אז מה אתה אומר לי בתורה? ואתה ישראל, מה השם אלוקיך? מה בסך הכל ביקשתי ממך? רק יראת שמיים. יראת שמיים זה דבר גדול מאוד. טוב, כדי להבין את הדברים, אנחנו צריכים קצת לעסוק בדברי גמרא במסכת מנחות בדף מ"ג עמוד ב', וננסה להבין מה העומק בגמרא הזאת, ומזה נבין מה הגמרא במסכת ברכות רוצה. במסכת מנחות דף מ"ג מביאה הגמרא 4 מימרות של רבי מאיר, אחת אחרי השנייה. בדרך כלל לא תמצאו בש"ס שחז"ל מביאים 4 מימרות של תנא אחד אחרי השני. כמעט ולא תמצאו את זה, יכולים לבוא 2 ממרות, אבל 4 ממרות אחת אחרי השנייה כמעט ולא מופיע. אחד המקומות היחידים שזה מופיע זה שם בגמרא במסכת מנחות. מתחילה הגמרא ואומרת, תנו רבנן חביבים ישראל, שסיבבם הקדוש ברוך הוא במצוות, תפילין בראשיהם, תפילין בזרועותיהם,
ציצית בבגדיהם ומזוזה לפתחיהם. ועליהם אומר דוד המלך, שבע ביום היללתיך על משבטי צדקך. יש לך ארבע כנפות בציצית, שני תפילין, אחד מזוזה, ביחד זה שבע, זה פירוש הדבר, שבע ביום היללתיך. רבי אליעזר בן יעקב אומר, כל שיש לו תפילין בראשו ותפילין בזרועו וציצית בבגדו ומזוזה בפתחו, הכל בחוזק שלא יחטא. אם יש לו ציצית ויש לו תפילין ויש לו מזוזה, אלה שלושת המגינים עליו מפני עבירה. כל מי שקורא את הגמרא הזאת שואל את עצמו שאלה, הוא אומר, אני לא יודע, אני יש לי ציצית ואני מניח תפילין ויש לי מזוזה ורחמנא ליצלן אני גם חוטא, אז איך זה מסתדר עם מה שאומר לנו אומרת הגמרא? ראיתי אחד אומר תירוץ מאוד יפה שם, הגמרא במסכת מנחות, אומר לא כתוב מי שיש לו תפילין על ראשו, כתוב מי שיש לו תפילין בראשו. מי שיש לו תפילין על הראש, הוא אומר, הוא חוטא, וזה אין בעיה. מי שיש לו תפילין בראשו, שהתפילין נמצא אצלו כל הזמן בתוך הראש, הוא הולך 24 שעות ביממה עם מה שכתוב בעיר הצום שלפני הנחת תפילין, שנסתבינו להניח את התפילין על היד מול הלב, לשעבד את הלב, ונסתבינו לשים את התפילין של ראש כנגד המוח, לשעבד את המוח לעבודת השם. מי שהתפילין נמצאים בראשו, מי שנמונח לו המצווה של תפילין בתוך הראש, הוא מובטח לו שלא יחטא. עד כאן מאמרות שמופיעות לפני רבי מאיר. היות והגמרא הזכירה שם שאדם צריך ללכת עם ארבע כנפות, בא רבי מאיר ואומר כך, תניא היה רבי מאיר אומר, מה נשתנה תכלת מכל מיני צבעונים? למה הקדוש ברוך הוא ציווה על תכלת בציצית? מפני שהתכלת דומה לים, וים דומה לרקיע, ורקיע לכיסא הכבוד. מימרה ראשונה של רבי מאיר. מימרה שנייה של רבי מאיר. תניא רבי מאיר אומר, גדול עונשו של לבן יותר מעונשו של תכלת. אם רחמנא ליצלן בן אדם לא מצליח להשיג חוט של תכלת, אז הוא אומר, אם אין לי תכלת אני לא שם בכלל ציצית. הוא אומר, זה לא ככה. אם אין לך תכלת אתה תלך בינתיים עם לבן. אבל אדם שיש לו אפשרות להשיג גם תכלת וגם לבן, אבל הוא שם תכלת ולא לבן, אומרת הגמרא, הוא לפחות קיים מצווה של לבן, לא של תכלת. אבל מה עושה בן אדם שאומר לא מניח לא את זה ולא את זה? הוא יקבל עונש יותר גדול, אומרת הגמרא, על זה שהוא הולך בלי לבן. תניא היה רבי מאיר אומר, גדול עונשו של לבן מעונשו של תכלת. אדם שלא הולך עם לבן בציצית, גדול העונש שלו ממי שלא הולך עם תכלת. משל למה הדבר דומה? משל למלך בשר ודם, שאמר לשני עבדיו, לאחד אמר הווה לי חותם של תית, ולאחר אמר הווה לי חותם של זהב, ופשעו שניהם ולא הביאו, איזה מהם עונשו מרובה? שני העבדים, המלך אומר לאחד תביא לי חותם של זהב, ולשני הוא אומר להביא חותם של תית, ולא הביאו. של מי העונש היותר חמור? אומרת הגמרא, אומר לנו רבי מאיר, ודאי שהעונש של זה לא הביא חותם של תית, ודאי שהעונש שלו חמור יותר. כמה, מה הבעיה להביא תית? כמה עולה גבס? כמה עולה קצת מלט? שתי שקל. אבל תכלת אתה צריך לקנות עד שאתה עושה את התכלת, עבודה יותר קשה. גדול עונשו של מי שלא מביא חותם של תית יותר ממי שלא מביא חותם של זר. זו הממרה השנייה של רבי מאיר. שני הממרות האלה מתחברות יחדיו, מובנות למה הגמרא מביאה את שניהם. היות ורבי מאיר אומר, מה נשתנה תכלת מכל הצבעים? היות והממרה הראשונה שלו היא של תכלת, ממשיכה הגמרא בביאור נוסף. כך, יש לנו חיבור לשני הממרות האלה. זה לא נגמר כאן. תניא היה רבי מאיר אומר, וזה קשור לפרשה שלנו, חייב אדם לברך 100 ברכות בכל יום, שנאמר, ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל מעמך כי אם לעירה. אז מהפסוק הזה כבר למדנו ככה, למדנו אין ואתה אלא לשון תשובה, למדנו כתוב ואתה ישראל מה השם אלוקיך שואל ממך שאין לו לקדוש ברוך הוא באוצרו אלא עירת שמיים. עכשיו לומדים דבר חדש, חייב אדם לברך 100 ברכות בכל יום, שנאמר ואתה ישראל מה השם אלוקיך שואל ממך כי אם לעירה. תניא היה רבי מאיר אומר, חייב אדם לברך 3 ברכות בכל יום. הוא חייב לברך 100, אבל בתוך 100 צריכים להיות 3 ברכות. איזה? שעשני ישראל,
התוספתא הרמב״ם כולם גורסים שלא גורסים שעשני ישראל, אלא שלא עשני גוי. יש שלוש ברכות שליליות, שלא עשני גוי, שלא עשני עבד, שלא עשני אישה. הברכה השנייה שלא עשני אישה, והברכה השלישית שלא עשני בור. כך אומר רבי מאיר. אנחנו לא מברכים את הברכה הזאת. באים המפרשים ושואלים שאלה עצומה, ראיתי את זה בשפתי חיים של רב חיים פרידלנדר, הוא שואל שאלה עצומה, מה החיבור הזה בין ארבעת הממרות? מה החיבור? בא רבי מאיר ואומר לנו שני ממרות בעניין ציצית, חלת בציצית, לבן בציצית, מובן, מחברים את שניהם. 100 ברכות ושלוש ברכות, גם זה מובן, אבל למה הגמרא מחברת את כל הארבע ממרות ביחד? אם אתה רואה שהגמרא הביאה לך ארבע ממרות ביחד, זאת אומרת שארבעת הממרות מחוברות אחת לשנייה. כל הממרות האלה הם יחידה אחת שצריך להבין מה הקשר שביניהם. ולזה אנחנו בעזרת השם חותרים להגיע, וכדי להגיע לזה צריכים לעבור איזשהו שלב מסוים שבסופו נביא על ההסבר של הדברים. כל אחד שקורא את דבריו של רבי מאיר שואל את עצמו, מאיפה רבי מאיר לומד מהפסוק הזה, שחייב אדם לברך 100 ברכות? מה כתוב הפסוק? ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל ממחכים ליראה? אומר רבי מאיר, מכאן שצריך לברך 100 ברכות. מאיפה כתוב שצריך לברך 100 ברכות? כאן לא כתוב, בגמרא כאן לא כתוב, רק מה? התוספות, רש"י מסבירים את זה. התוספות מביא מה שכתוב בזוהר הקדוש, ככה התוספות לומד בדברי רש"י, אל תקרי מה אלא 100. בעצם מוסיפים אות א' למילה מה, ואז יש לך 100 ברכות. ואם יש, אם אתה מוסיף 100, אם אתה מוסיף את האות א' לפסוק הזה, יש לך 100 אותיות בפסוק הזה. ואז 100 אותיות כנגד 100 ברכות. כך מבארים רבותינו. מה? זה יץ. יו צדי. כן, תכף נגיע ליץ. אבל אני עוד אוחד לפני היץ, אני עוד אוחד באל תקרי מה אלא 100. מה שכתוב בחז"ל, שאומרים אל תקרי, כשהפשט בפסוק הנורמלי לא מובן. אתה קורא פסוק והוא לא מובן, אז באים חז"ל לך, תשמע, זה לא מובן לך כי אתה לא קורא אותו נכון. אם תקרא אותו ככה, תבין על מה מדובר. אבל כשהפסוק מובן, למה אתה אומר אל תקרי? ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל? מי מחכים ליראה? זה פשוט מאוד. מה הקדוש ברוך הוא מבקש ממך? זה יראת שמיים. למה אתה משנה לי מהפצד בפסוק ואתה אומר לא, אל תקרי מה אלא 100? למה? אני מבין את הפסוק גם בלי זה. אני מבין שהקדוש ברוך הוא רוצה מניעת שמיים. למה באים חז"ל ואומרים אל תקרי מה אלא 100? למה? הפסוק לא מובן לך אחרת? הקדוש ברוך הוא מבקש ממך יראת שמיים. מה כל כך קשה להבנה? רבותינו מביאים עוד כמה וכמה ראיות חוץ מאל תקרי מה למקור הזה שצריך 100 ברכות. מופיע ברבינו בחיי, כתוב כאן, יש פסוק, הנה כי כן יבורך גבר יברא השם, אומרים כי כן זה בגימטריה 100, חף י' 30, כן זה 70 ביחד 100. תוספות אומר מה שכתוב בבעל הטורים גם כן, את בש גר, האותיות מה באת בש זה צדיק ויוד ביחד זה 100. עוד כהנה וכהנה פסוקים שרבותינו לומדים סביב העניין הזה, ראיתי באחד המפרשים, הוא אומר, כתוב בפסוק באיכה, טוב לגבר כי יישא עול מנעוריו. כתוב עול, א' ל', זה גימטריה של 100, ולכן טוב לגבר כי יישא עול מנעוריו, הכוונה היא ל-100 בחורי ישראל, שתכף אנחנו נראה ש-100 בחורי ישראל מתו, ולכן תקנו על זה 100 ברכות. בספר פני מוישה הוא כותב, יישא עול, יישא זה מלשון ברכה, שנאמר יישא ברכה מאת השם, עוד בגימטריה 100, כך ממילא יש לנו 100 ברכות. אותו דבר יש גם פסוק בספר שמואל, כתוב שם הפסוק גם כן כתוב, עוד בגימטריה, אז ממילא גם לומדים מזה 100. כמה וכמה וכמה רעיונות שמביאים רבותינו סביב העניין של 100 ברכות. לפני שניגש עוד רעיון אחד שמופיע בספר תורת העולה של הרמ"א, הוא מביא חידוש גדול. מה שנצטווינו לומר 100 ברכות כותב התורת העולה לרמ"א כדי להודות לקדוש ברוך הוא שהוא נתן בן לאברהם אבינו כשהוא נולד לגיל 100, ולכן נצטווינו לומר 100 ברכות. הוא מביא ראיה לזה מפסוק שמוביע בספר עזרא בפרק ו', כתוב שבתקופת
עזרא וזרובבל הקריבו תורין 100, דכרין 200, אמרין 400, צפי ראיזין לחתיה על ישראל 13, פסוק שמופיע בספר עזרא, כותב לנו התורת העולה לרמו, והיו התורים 100, למה? כי הפר כנגד אברהם אבינו, שהוליד את יצחק בן 100 שנים, וחייב אדם לברך 100 ברכות בכל יום, להודות על הנס שעשה, נעשה לאבינו הראשון, שמזרו יצא האומה הישראלית, שנאמר בה ואשך לגוי גדול, וכל המברך 100 ברכות, מודה שהוא מאותו זרע שנולד ל-100 שנה. כך כותב הרמ"א בספרו תורת העולם. אני חושב שאין מי שלא מכיר את מה שכותב הטור בסימן מ"ו. מביא הטור את דברי המדרש שמופיע במדברה בפרק י"ח, שבתקופתו של דוד המלך הייתה מגיפה, ומתו בכל יום 100 נפשות מישראל, ולא היו יודעים על מה היו מתים, לא ידעו את הסיבה למה הם מתו, עד שחקר דוד המלך והבין ברוח הקודש, ותיקן להם לישראל 100 ברכות. ככה כתוב בטור בסימן מ"ו. אותו דבר מופיע בכמה וכמה מפרשים, אבל צריך לדעת שישנם חלק מהמפרשים שכותבים שאת 100 ברכות כבר תיקן משה רבינו. כך מופיע בספר המנהיג, שמשה רבינו תיקן 100 ברכות. וכתוב בספר המנהיג, הנוסח שלו, מסורת היא בידינו מאבותינו, ש100 ברכות בכל יום הוא הלכה למשה מסיני. והוא יסדה, משה רבינו, הוא יסדה ושכחום, וחזר דוד והחזירו. כך כותבים המפרשים, כך מופיע בספר המנהיג. החידו מדבש לפי שואל, איך יכול להיות שדוד המלך תיקן 100 ברכות? יש לו שאלה פשוטה מאוד. במשנה ברורה, בסימן מ"ו, עושה המשנה ברורה חשבון איך יש לנו 100 ברכות בכל יום. אומר המשנה ברורה, מתחילים מהמעפיל חבלי שינה, זה התחילת הברכה הראשונה שמונה המשנה ברורה, דבר מעניין מאוד. אצל המשנה ברורה, 100 ברכות מתחילים מהמעפיל. פעם שמעתי מיהודי אחד אמר לי, מכאן הראיה שכשאתה הולך לישון בלילה זה כבר קשור לבוקר. המעפיל כבר קשור לבוקר, כי כתוב בשיר השירים, על משכבי בלילות ידעתי את שאהבה נפשי. אז איך שבן אדם הולך לישון בלילה, כך הוא מתעורר בבוקר. אז המעפיל, כותב לנו המשנה ברורה, זה שייך ליום שלמחרת. כך אחד רצה להביא לי ראיה. מה? איזה סעיף קוטן? משנה ברורה, סימן מ"ו, תמצא את זה בלי בעיות. עושה המשנה ברורה חשבון, המעפיל, אחרי זה בשחר יש לך נטילת ידיים אשר יצר, יש לך עוד 16 ברכות, וג' ברכות התורה הרי 22, ברכת ציצית ותפילין 3 הרי 25, ברוך שאמר והשתבח, יש לך עוד 2, ברכות קריאת שמע שחרית וערבית יש עוד 8, הרי בסך הכל 35, 57 ברכות של תפילת העמידה, חוץ מזה הרי לך צדיק ב', ומילא הוא מביא בברכת המזון פעמיים, המוציא ונטילת ידיים הרי לך 16, ובשבת חסר לך י"ג, היות ויש בתפילת העמידה יש פחות ברכות, יראה להוסיף פירות או יכוון לצאת במיני פירות ומגדים. זה הדברים המפורסמים של המשנה ברורה. מה? י"ד, יופי. טוב, בכל אופן, מה שאנחנו רוצים להוציא מכאן הוא יסוד נפלא. לפני שאני רוצה להגיע לנקודה, אני רוצה לשאול שאלה, ואני חושב שאין עליה תשובה. בחז"ל, מה שכותב ספר המנהיג, שמשה רבינו תיקן 100 ברכות, וחלק מהמפרשים אומרים שזה כנגד 100 האדנים שהיה במשכן. במשנה ברורה, בטור מובא שמה שתיקנו 100 ברכות זה כנגד 100 בחורי ישראל שמתו, זה דברי מדרש ובמדבר רבה. איך בתקופתו של דוד המלך ברכו 100 ברכות? תפילת העמידה תוקנה רק על ידי אנשי כנסת הגדולה לסוף בית שני. יורדים לך על המקום 57 ברכות. אז איזה ברכות? איך אתה יכול לברך 100 ברכות? כל הברכה שמברכים לפני המזון,
אחרי המזון ואכלת ושבעת וברכת, זה דאורייתא. כל הברכות שלפני המזון, זה רק חכמינו תקנו, גמרא במסכת ברכות, בפרק כיצד מבורכין. או שלומדים את זה מלהשם הארץ ומלואה, או סבורי אומרת הגמורה. זה תקונה של חז"ל. איך אתה יכול להגיד שבא דוד המלך ותיקן 100 ברכות? הרי לא היה מציאות של 100 ברכות. איך יכול להיות? מה? אדרבה, משה, זו השאלה עוד יותר מתקשה. מדי אצל משה אותו דבר. השאלה הזו שואל אחידה בספרו מדבש לפי, והוא לא עונה עליה תשובה. והשאלה הזאת היא שאלה עצומה, אני לא מוצא לשאלה הזאת פתרון. זה ודאי שדוד המלך לפני שלקח כוס מים הוא לא שתה בלי ברכה. אבל נוסח הברכה שיש אצלנו זה לא מה שאמר דוד המלך. אלא מה? דוד המלך אמר לקדוש ברוך הוא, תודה רבה שנתת לי לשתות מים. תודה רבה שבראת בעולם מים. אז אם זה נוסח של הברכה, אז יכול להיות שזה מהברכות. יכול להיות, אני לא אומר. אבל לכאורה אין תפילת עמידה. כל הנוסח של תפילת העמידה, של 19 ברכות, שמופיעות בתפילת העמידה, ולמלשינים מעט תהיה תקווה, זה כבר שמואל הקטן תיקן. אז איך יכול להיות 100 ברכות בכל יום אם אין לך תפילת עמידה? אין אפשרות לעשות את זה. ברכות שלפני המזון על אחת כמה וכמה שאין, אז מה שייך בכלל 100 ברכות בכל יום? אלא אם נאמר שבן אדם כל מה שהוא מבקש מהקדוש ברוך הוא זה נקרא ברכה, אז זה בסדר גמור. אז הוא עומד בבוקר ואומר, ריבונו של עולם, אני מבקש ממך שתיתן לי בריאות, זה ברכה אחת, ואני מבקש ממך שתיתן לי פרנסה, זה ברכה שנייה, ואני מבקש ממך שתיתן לי אריכות ימים, זה ברכה שלישית. אם זה הנוסח, אז יכול להיות 100 ברכות. ביקשו 100 בקשות בכל יום. אבל הנוסח של 100 ברכות בשם ומלכות זה לא היה עדיין, אז איך יכול להיות 100 ברכות? הן פטורות, אבל הן יכולות להתפלל. מה אתה אומר פטורות? אבל נשים יכולות להתפלל, הן פטורות אבל יכולות להתפלל. היום יש להם את נוסח התפילה. במדינת דוד המלך לא היה, הרי כל מה שיש לנו תפילה הוא נשלמה פרים שפתנו, עדיין לא היה בית המקדש בכלל. מאה ברכות. שמה? אומר, זה הזמן גרומה. אבל מצוד רחמנינו. רחמנינו, כן, אז היא חייבת בתפילה רק מצוד רחמה, לא מדין חובה. לא, הוא לא עובד בכל לבבכם, לא מופיע בעיקר התפילה. אבל לא הנוסח של התפילה, היא צריכה להגיד מועדי אני בכל יום. בכל אופן, אין לי תשובה לשאלה הזאת, אם היה 100 ברכות והכוונה לברוך אתה השם, אין לי תשובה. אז בכל אופן, עכשיו נמצאים בבין הזמנים, מי שיש לו זמן לחפש תשובה על זה, אני אשמח מאוד. אני לא יודע תשובה על זה. נתקדם עוד שלב. בעל הטורים בספר דברים, בכמה וכמה מקומות, לא נמנה את כולם, אני אמנה רק 4 מהם, מדבר על העניין של 100 ברכות. בראש ובראשונה כאן בפרשה שלנו, ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל ממך, אומר בעל הטורים, בעד בש, מה זה 100? חוץ מזה הוא מביא פסוק בספר מיכה, שם כתוב לא מה השם אלוקיך שואל מאמך, אלא מה השם שואל ממך. ממך, ממך זה 100. כך מביא פסוק בספר מיכה. בסדר? עד יש לך 100 ברכות. בפרשת ואת חנן, על הפסוק ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, מביא בעל הטורים נקוד על הקוף. להם היה מסורת שהרבה אותיות בתורה נקודות שאין לנו היום. היום כמעט אין לנו נקוד בתורה, אולי 4 מקומות בתורה יש נקוד. יש לא ידע בשכבה ובקומה, יש וישקהו, יש 11 נקודות. הנסתרות להשם אלוקינו והנגלות לנו לבננו, שם יש 11 נקודות. איפה? היו? אמרו אליו, כן. בכל אופן, אולי 4 או 5 מקומות היום בתורה יש נקוד. אבל מי שיחפש ברמב״ם, במפרשים, פעם היה עשרות מקומות שהיה נקוד בתורה. כותב בעל הטורים, נקוד על קוף של ואתם הדבקים, כותב בעל הטורים. ואתם הדבקים מהשם אלוקיכם חיים כולכם היום, תגין על הקוף. רמז ל100 ברכות שצריך לברך בכל יום. בפרשת ואת חנן, ובשוכבך ובקומך, תגין על הקוף. לומר לך, כשיעמוד בבוקר, יתפלל 100 ברכות, וינעצל וינצל מצדיק חטא כללות, ועוד 2, שנאמר גם חולי וכל מכה, אשר לא כתובים בספר התורה הזה. אז אם תגיד 100 ברכות, ינצל מ100 כללות.
בפרשת וילך, סוף ספר דברים, וקם העם הזה, וקם העם וזנה אחרי אלוהי נכר הארץ. אומר בעל הטורים, בקם נקודה על הקוף. לומר שאם עשו במאה ברכות, עם ישראל ימאס במאה ברכות, ובבניין שלמה שהיה ההיכל קוף המה, זה הרמז שנקוד על הקוף. ממשיך בעל הטורים, וקם, זה הנקוד על הקוף, העם הזה וזנה אחרי, בגימטריה זה הוא מנשה. מה הקשר בין מנשה לבין הקוף שנקוד על הקוף, מאה ברכות, אם עשו בקוף זה מנשה? לכאורה צריך ביור מה כתוב כאן. מצאתי בספר רופי יגיד תהילתך, בחלק ב' עמוד ר' כ"א, רעיון נפלא, וברעיון הזה בעזרת השם נוכל להבין, אני חושב שברעיון הזה מונח איזשהו יסוד עצום. ישנה גמרא במסכת סנהדרין דף ק"ב עמוד ב', מספרת הגמרא סיפור. המשנה פרק סנהדרין, בסנהדרין דף ק"ב זה פרק חלק. פרק חלק מתחיל במשנה, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, והיות וחז"ל מונים שכל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, הם מוציאים מן הכלל כמה אנשים, חוץ משלושה מלכים וארבעה אדיוטות. שלושת המלכים שאין להם חלק לעולם הבא זה ירובעם, אחאב ומנשה. ארבעת האדיוטות זה דואג, אחיתופל, גחזי ובלעם. על בלעם דיברנו איך הוא נכנס לכאן, הרי בלעם שייך לאומות העולם, על זה דיברנו בפרשת בלק. מספרת הגמרא שרב אשי ישב עם התלמידים שלו, והיות ורב אשי ישב עם התלמידים שלו, הוא לימד אותם את המשנה הזאת. התחיל ללמד אותם, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, חוץ משלושת המלכים. הוא עדיין לא הספיק להגיד להם אפילו מי המלכים, הוא אומר, מחר נדבר בחברינו. הוא רצה להגיד, מחר נדבר בחברינו. אומר רש"י, מה זה מחר נדבר בחברינו? מחר נדרוש בחברינו שלושת המלכים, שהיו תלמידי חכמים כמותינו, ואף על פי כן אין להם חלק לעולם הבא. מחר נדבר בתלמידי חכמים כמונו, אבל אין להם חלק לעולם הבא. בלילה מופיע מנשה בחלום אצל רב אשי. אומר לו, אדוני, אני לא חבר שלך ולא חבר של אבא שלך, אז אל תגיד מחר נדבר בחברינו. לא מכיר אותך ואל תקרא לי חבר שלך. ככה אומר לו מנשה לרב אשי. ולא רק שהוא אומר לו ככה, אני לא חבר שלך ולא חבר של אבא שלך, זה לא נגמר בזה, הוא בא ושואל אותו שאלה, אם אתה חושב שאתה חבר שלי, תרשה לי לשאול אותך שאלה, מהיכן בוצעים את הפת כשעושים המוציא? אומר לו רב אשי, אני לא יודע, לא יודע. אומר לו מנשה, מאיפה לבצוע את הלחם והמוציא? אתה לא יודע, ואתה קורא לי חבר שלי? אני לא רוצה חברים כאלה. איזה חבר, איך זה מסתדר? אספר לכם פעם, לא קשור לעניין, להבדיל אלף אלפי הבדלות, אבל סתם שיהיה מילתא דבדיחותא. שני יהודים נוסעים ברכבת, נוסעים נסיעה שצריכה לקחת 10 שעות. נו, ברוך השם, עולים לקרון, מוצא יהודי, יהודי שכמותו, גם כן שומר תורה ומצוות, מבסוט, אתה יודע, תמיד זה ככה, כשאתה נוסע לארץ נכר, אתה רואה מישהו כמותך, דעותי, הלב מתלבב. בקיצור, יושבים ביחד בקרון, הוא רוצה לפתוח איתו בשיחה, אומר, סליחה, מה שעה? אומר לו, תשמע, אני לא אענה לך עד 5 דקות לפני שיורדים מהרכבת. וואו, איזה קבלת פנים, איזה לא סימפטי האיש הזה. היא אומרת, שואל אותו שאלה, יש לו שעון. שואל, מה אתה כל שעתי? מה שעה? לא אענה לך עד סוף הנסיעה. מגיעים כבר ממש לקראת הסוף, הוא שומע את הכרוז ברכבת מכריס, אומר, בעוד 15 דקות ניכנס לרציף בבוקרשט. אומר, ברוך השם, הוא כבר יעלה לי מה שעה. מתקדמים, מתקדמים, הוא ככה, הוא סופר ככה עד שיגיע לו כבר 5 דקות האחרונות. הוא אומר לו, תגיד לי, אפשר לשאול אותך מה שעה? הוא אומר, עוד לא עברו, יש עוד 16 דקות, עוד 13 דקות, חכה. אתה זה בן אדם, הוא אומר, מה, כבר בא... מגיעים ל5 דקות האחרונות, הוא אומר לו, עכשיו 12:20. הוא אומר לו, תגיד לי, אפשר לדעת, למה לא ענית לי על ההתחלה? מה, מה קרה? מה שאלתי אותך, גולו, מה שעה? הוא אומר, תשמע, אני מכיר את המשעה הזה. היית שואל אותי מה שעה, היית אומר לך עכשיו 10 בבוקר.
היית אומר לי, עשר בבוקר, תגיד לי מאיפה אתה, היית אומר לך שאני מבינה. אתה מכיר את ברקוביץ'? אתה מכיר את פופוביץ'? הייתה מתפתחת שיחה, בסוף היה יוצא שאנחנו קרובי משפחה. אני לא רוצה קרובי משפחה בלי שעון. טוב, לא רוצה, אומר, אני אנשים בלי שעון לא רוצה. אומר לו מנשה, להבדיל אלף אלפי הבדלות, הוא אומר לו, מה, אתה חבר שלי? לא, מה זה חבר שלי? מי שלא יודע מאיפה בוצים את הלחם, לא חבר שלי. כך אומר לו מנשה, להבדיל אלף אלפי הבדלות. אומר לו רב אשי, תגיד לי מאיפה בוצים את הלחם, ואני מחר אגיד את זה בשיעור בשמך. אומר לו רב, אומר לו מנשה, אני אגיד לך מאיפה בוצים את הלחם. בוצים את הלחם מאיך דקרין בישולה. מקום שעולה הקרום על הפת בתנור, שם בוצים את הלחם. יש אומרים דקרים, יש אומרים דקדים, מחלוקת בהלכה. אומר לו מרב אשי למנשה, מאחר דחכמיתו כולי היי, אם אתם כאלה חכמים גדולים, שאתם יודעים מאיפה לפצוע את הלחם, איך יכול להיות שאנשים כמוכם עבדו עבודה זרה? כך שואל אותו רב אשי את מנשה. אומר לו, איהא וסתום, אם אתה היית שמה, הווה נקיתנה בשיפולי דגלימו ורעת את הבטרוי. אם אתה היית שם, היית מרים את החליפה ורץ אחרי עבודה זרה. אני לפחות לא רצתי, הלכתי לאט. אתה, אם היית בדור שלי, היית רץ אחרי זה. עד כאן הגמרא. שואל הספר, אופי, הגיתי לתך כמה שאלות על הגמרא. שאלות נפלאות. כשהתחיל רב אשי את השיעור, מה הוא אמר? מחר נדבר על חברינו, שהיו תלמידי חכמים כמונו, ואין להם חלק לעולם הבא. שואל שאלה עצומה, למה ברגע, באותו רגע שהגיע אליו, באותו רגע שהגיע אליו מנשה בחלום, הוא היה צריך להגיד לו, מנשה, אתה תלמיד חכם עצום, איך עבדתם עבודה זרה? משמע שבתחילה זה לא היה קשה לו בכלל, למה הם עבדו עבודה זרה. אחרי שהוא אמר לו, מאיפה בוצים את הלחם, אז הוא אומר לו, אם אתם כאלה חכמים, אז למה אתם עבדתם עבודה זרה? שאלה שנייה הוא שואל, מאיפה ידע מנשה שאת השאלה הזאת רב אשי לא יודע לענות? הרי בסך הכל הלך לא טוב. הוא שאל את רב אשי שאלה, רב אשי אומר לה, לא יודע. ומה הוא היה עושה אם רב אשי היה אומר לו, מאיך דקרים בישולי? אם היה אומר לו, מאיך דקרים בישולי, הוא היה אומר לו, אז אתה חבר שלי. אם הוא בא ואומר לו, בוא נשאל אותך הלכה אחת, שהוא לא ידע, הוא אומר, את ההלכה אתה לא יודע, אתה קורא לי חבר שלי? ואם הוא היה יודע את ההלכה, הוא היה נהיה חבר שלו? במקרה הלך לו, הוא תפס במרכאות, הוא ראה, רב אשי לא יודע. אני לא בטוח שרב אשי לא ידע. תכף אני אנסה, אני חושב שרב אשי כן ידע. אבל נגיד שהוא אומר לו, לא ידענה. היה לו סיבה למה הוא אמר לא ידענה. ואם הוא היה אומר לו, אני כן יודע, והיה אומר לו, אומר לו, אתה יודע, אז אתה חבר שלי. הרובה במתחלה ואומר לו, אני לא חבר שלך ולא חבר של אבא שלך. ועוד שאלה, אם כל כך מציק לו שהוא עבד עבודה זרה, למה רק אחרי שהוא אמר לו שהם בוצים את הלחם על מה שאיפה שקורם, איפה שהפת מקרים בשולו, שם הוא שואל אותו, תגיד לי, אם אתם כאלה חכמים, איך עבדתם עבודה זרה? מה זה קשור לחכמים? זה קשור לחכמים? הוא יודע את ההלכה והוא לא יודע את ההלכה. זה חוסר ידיעה. כאלה חכמים אתם, איך עבדתם עבודה זרה? מה זה קשור לחוכמה? היסוד של הדברים, אני חושב, כך כותב בספר אופי הגיתי לתך, רק אני רוצה להעמיק בהם קצת. היום, שאנחנו בוצעים את הלחם, מאיפה דקדים בישולה או קרים בישולה, למה אנחנו עושים את זה? אומר המשנה ברורה, משום כבוד הברכה. לבצוע במקום החשוב. אם ככה השאלה שנשאלה, מאיפה בוצעים את הלחם, מאיפה בוצעים את החלה, היות ואתה הולך לברך על החלה, אתה צריך לברך עליה במקום החשוב. מה המקום הכי חשוב שישנה בחלה? או במקום שקרים בישולה, או במקום שקדים בישולה. משום כבוד הברכה. בא מנשה ושואל את רב אשי, תגיד לי, מאיפה בוצעים את הלחם? אומר לו, לא יודע. הוא אומר לו, תגיד, אני מחר אגיד זה בשמך בישיבה. הוא אומר לו, מאיך הדקדים בישולה? אומר לו, מנשה, מאחר שאתם חכמים כל כך, למה אתם עובדים עבודה זרה? מה היה קשה לו לרב אשי? לרב אשי היה קשה את השאלה שאנחנו שאלנו מקודם על דוד המלך.
הרי בתקופתו של מנשה המלך לא ברכו לפני האוכל. כל התקנה לברך לפני האוכל התחילה בתקופת חכומים. מנשה המלך לא בירך לפני האוכל, אלא מה? הוא אמר תודה רבה לקדוש ברוך הוא שנתת לי לאכול. סדר הברכה, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם המוציא לחם מן הארץ, לא היה בתקופתו של מנשה. זה גמרא במסכת ברכות, תחילת חלק ביסד מבורכים. או משום להשם הארץ ומלואה, או מסבורי אומרת הגמורה. אבל נוסח הברכה ודאי שלא היה בתקופת מנשה. אז מה עשה מנשה? איך הוא כשהוא אכל לחם, מה הוא אמר? אני לא יודע מה הוא אמר, מה שדוד המלך אמר. ריבונו של עולם, תודה רבה שנתת לי לחם. אז מה הוא עשה? אומר לו מנשה, אתה יודע, אנחנו לא ברכנו. מה שהיה קשה לרב אשי, מאחר דחקניתו כולהי, מה היה קשה לו? אתם הרי לא ברכתם. כל העניין של קדים בישולה או קרים בישולה, זה רק משום כבוד הברכה, אומר השולחן ערוך, אומר המשנה ברורה. בתקופתכם לא היה כבוד הברכה כי לא ברכתם, אז מה זה משנה מאיפה אתם מוצאים? אומר לו מנשה, אנחנו בתקופתנו לא הזזנו יד או רגל מבלי לחשוב איפה יתקדש שם שמיים. שום פעולה לא עשינו בלי לקדש שם שמיים. לא ברכנו, השתכלנו על הלחם, אנחנו הולכים עכשיו לאכול חלה לכבוד שבת. הולכים לאכול חלה, למה? יש עניין לענג את השבת, לקדש שם שמיים. אם אני הולך לקדש שם שמיים, איפה יתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא יותר? מחדקדים בישולה, שם אני מודה לקדוש ברוך הוא, נתת לי לחם, הלחם הזה הכניס אותו בתנור, שם הוא ישכים ראשון, משום כבודו של הקדוש ברוך הוא, בצענו את הלחם גם בלי ברכה, בצענו במקום הזה. אומר לו מנשה לרב אשי, אנחנו לא הזזנו יד בלי כבודו של הקדוש ברוך הוא. אומר לו רב אשי, מאחר דחקניתו כולהי, אם אתם הייתם כאלה גדולים שלא הזזתם יד ורגל בלי לחשוב על הקדוש ברוך הוא, אם אתם כאלה חכמים גדולים, איך עבדתם אבוי דזורי? המילא תגיד, אדם לא הזיז את עצמו, לא עשה כלום, אבל אתם חקניתו כולהי, כזה חוכמה לחשוב לא לעשות שום פעולה מבלי שיתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא, אתם הולכים לעבוד אבוי דזורי? אומר לו מנשה, אתה לא מבין מה זה אבוי דזורי. אחרי שביטלו את יצרי דאבוי דזורי, אתה לא יודע מה זה. אילו אתה היית בדור שלנו, היית מרים את השיפולים של המעיל שלך ורץ אחרי אבוי דזורי. אם ככה נוכל עכשיו בעזרת השם להבין מה שמנשה המלך אמר לנו, יש לנו, הוא הפך להיות רבא שלנו. כך הוא אמר לו, מחר בבוקר נגיד ממרא בשם הרבא מנשה. מה הוא אמר? רבותיי, צריכים לברך על מקום איפה שמקרים הבישול. למה? כי מה שעשה פעם מנשה כשהוא חשב לבצוע את הלחם, אנחנו היום עושים לכבוד הברכה. למה יש ברכה לפני האוכל? למה יש ברכה לפני המויצי? אומר האבודרהם בתחילת הלכות קריאת שמע, שואל האבודרהם, ולמה לא מברכים ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם אשר קידישנו במצוותיו וציוונו על אמירת קריאת שמע? זה בדיוק כמו מצוות שופר, נסתבינו לקרוא קריאת שמע פעמיים ביום שנאמר בשוכבך ובקומך, למה לא מברכים ברכה על קריאת שמע? שואל רבי דוד אבודרהם. אומר האבודרהם תשובה, כל הברכות כולם אינם אלא קבלת עול מלכות שמיים. האדם מברך, מטרת הברכה לקדש שם שמיים. אומר אבודרהם, בקריאת שמע אתה הולך עכשיו לקבל עצמך עול מלכות שמיים. אם אתה הולך לקבל עול מלכות שמיים, מה תגיד ברכה? קבלת עול מלכות שמיים על המלכות שמיים, אז מה טעם לברך? אין טעם לברך בכלל. יוצא שכל הברכה מה היא? כל הברכה היא קבלת עול מלכות שמיים. מה עשה מנשה? מנשה אמר לרב אשי, אני לא הזזתי יד בלי לחשוב איפה הקדוש ברוך הוא נמצא. אני לפני שאכלתי חשבתי איפה הכבוד של הקדוש ברוך הוא התגדל. מה שאתם היום עושים בברכה אני עשיתי בלי ברכה. יוצא שמה שאנחנו מברכים, אומר רבי דוד אבודרהם, היסוד הזה הוא קבלת עול מלכות שמיים. אם ככה נוכל עכשיו לחזור לגמרא במסכת מנחות. אומרת הגמרא במסכת מנחות, אמר רב מאיר,
חייב אדם ללכת בציצית, בתחלת. למה? תחלת? כי תחלת דומה לים, ים לרקיע, רקיע לכיסא הכבוד. יופי, אז אנחנו יודעים למה תחלת. למה תחלת? מזכיר את הקדוש ברוך הוא, מזכיר את כיסא הכבוד. ולמה הולכים עם לבן בציצית? לבן בציצית אומר תוספות, משל, אומרת הגמרא, משל לשני עבדים של מלך. שואל תוספות, למה הוא מביא משל לשני עבדים של מלך? למה הוא לא מביא משל לשני בנים של אבא? כי הציצית זה קבלה דעבדה. הציצית זה חותם של עבדות. אני הולך עם ציצית, אני מכריז בזה, אני עבד של הקדוש ברוך הוא. זה ציצית. ומה קורה בשעה שבן אדם אין לו ציצית? אישה שלא הולכת עם ציצית, בן אדם בלילה פטור מציצית, בן אדם נמצא כרגע בחוף הים, הוא הוריד את הציצית, אין לו ציצית, אבל הוא רוצה לאכול משהו, ציצית אין לו. מה הוא עושה? בא רבי מאיר ואומר לך, גם אם אין ציצית, הציצית זה קבלה דעבדה. כשאין ציצית יש לך 100 ברכות. 100 ברכות בכל יום עושים אותה פעולה של ציצית. מביא אותך לקבלת עול מלכות שמיים. אתה לוקח את הכוס ביד, אתה רוצה לשתות, זה של הקדוש ברוך הוא. כל מה שעשה הקדוש ברוך הוא בעולמו לא עשה אלא בשבילי. בשבילי הוא שלח את האנשים שעובדים במי עדן. הם נכנסים, הכניסו משאבה לתוך האדמה, מוציאים לי משם מים שנשאבים מהשמפניה של הטבע. מביאים את זה עד בני ברק, בשביל 10 שקלים, מביאים לך 6 בקבוקים. ואתה לוקח את זה ביד ואתה אומר, ריבונו של עולם, נתת לי, כמה אני אוהב אותך. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. הכל בא ממך, זה קבלת עול מלכות שמיים. בן אדם במשך היום נמצא, הוא לא מסתכל בציצית, אבל שהוא הולך לאכול, הוא הולך לשתות, לוקח תפוח ביד, לוקח הגס, לוקח ענב, ריבונו של עולם. זה הענבים, ענבי טלי, באים מהדרום, ריבונו שם, גידלת אותם בשבילי, אני מודה לך, אני מקבל עצמי עול מלכות שמיים. ברוך אתה השם בורא פרי העץ. מה שעשה מנשה כשהוא לא הביא שום יד בלי לחשוב על הקדוש ברוך הוא, זוהי הברכה. כבוד הברכה היא לקבל עול מלכות שמיים, לא להזיז יד ורגל ופה ורוק בלי לחשוב על הקדוש ברוך הוא, זוהי הברכה. בא רבי מאיר ואומר, גם כשאין לך ציצית נתן לך הקדוש ברוך הוא 100 ברכות, 100 ברכות האלה יביאו לך מה שעושה ציצית, יביאו אותך ליראת שמיים. אומר רבי מאיר, חייב אדם לברך 100 ברכות בכל יום. מאיפה לומדים את זה? שנאמר, ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל ממה? קין ליראה. איך תגיע ליראה? אומרת הגמרא, יראה? מילתא סותרא תאי, אצל מוישה רבינו. איך אני הקטן יכול להגיע ליראה? אומרת הגמרא, כן, בשבילך זה קשה, נכון. אבל יש את הדרך שתגיע, ברמה שלך תגיע למקסימום של יראת שמיים. אם תגיד 100 ברכות בכל יום, תגיע ליראת שמיים. כך מבטיח לנו רבי מאיר. ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל מעמך, כי אם ליראה. אם אתה רוצה לפחד, 100 ברכות בכל יום. ישאל כל אחד שאלה עצומה. אני מברך כל יום 115 ברכות. כי המשנה ברורה, לא מביא לך לא אשר יצר, לא חסר ברכות שהוא לא מביא. אני מברך כל יום 110 ברכות, לא מגיע ליראת שמיים. לא מגיע. אז איך רבי מאיר אומר, אם תגיד 100 ברכות, תגיע ליראת שמיים? אני אומר, לא מגיע. אז מה התשובה? בדיוק. אם לא מברכים, אם לא מקבלים, אז לא אומרים 100 ברכות. בן אדם אומר 100 ברכות, אם הוא אומר אותם כמו שצריך, מפתיע לך רבי מאיר, תגיע לזה. אבל אם בן אדם לא מברך את זה כמו שצריך, אז הוא רק מפטפט 100 ברכות, הוא לא אומר 100 ברכות. אם תגיד את זה בכוונה, תגיע ל100 ברכות. זה מה שרבי מאיר אומר לך, ציצית, חלת בציצית, 100 ברכות נותנים לך את היכולת להגיע ליראת שמיים. אם אתה רואה שלא הגעת, הסיבה היחידה היא כי לא ברכת. לכן באים רבותינו ואומרים לנו יסוד נפלא, והיסוד הזה מביא אותנו להבנה עד כמה 100 ברכות מביאות אותנו, מרוממות אותנו. אומר לנו בעל הטורים, נקוד על ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, מכאן שחייב אדם לברך 100 ברכות. מי שמברך 100 ברכות מגיע לו ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם. זהו דבקוס.
מי שמסלזל, אומר לנו בעל הטורים, נקוד על וקם העם הזה, המזלזל במאה ברכות, יזלזל בביס המקדוש, ומכאן יגיע לקם העם הזה וזנה הזה מנשה. אם אתה מזלזל בברכות, תגיע לעבוד אזורי. אומרת הגמורה במסכת ברכות, מי שלא מברך נעשה חבר לירובום בנבט, אומרת הגמרה במסכת ברכות. ירובום בנבט שעבד הגלין לעבוד אזורי. איך אתה מגיע לירובום בנבט שאומר הקדוש ברוך הוא חזור בך, אני ואתה ובן ישי נטייל בגן עדן? התשובה היא כן. עם מאה ברכות אתה מגיע לזה, אם אתה לא מברך אתה מזלזל, תגיע עד עבוד אזורי. וכמה העם הזה וזנה, אומר לנו בעל הטורים, זה מנשה. מצאתי מדרש שמופיע בסוף פרשת ודוי סברוכו על הפסוק הן קרבו ימיך למות. אומר המדרש, אשר בידו נפש כל חי ורוח כל בשר איש. שואל המדרש, מהי נפש כל חי? וכי נפשותיהם של חיים מסורים בידו ושל המתים אינם מסורים בידו, אלא אלו צדיקים שאפילו במיטתן קרויים חיים, אבל הרשעים אפילו בחיי הם קרויים מתים. רשע בחייו נקרא מת, אומר המדרש תנחומה. למה? מפני שרואה חמה זורחת במזרח ושוקעת ואינו מברך יוצר אור, שוקעת במערב ואינו מברך המעריב ערבים, אוכל ושותה ואינו מברך. מי שלא עושה את זה נקרא מת. צדיקים מברכים על כל דבר ודבר, שאוכלים ושותים ורואים ושומעים, ומי שמברך נקרא חי. אומר לנו בעל הטורים, ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, נקוד על הקוף. אם אתה נקוד על הקוף, אומר בעל הטורים, תגיד מאה ברכות, מה יהיה? ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. על ידי הברכות, אומר לנו המדרש תנחומה, אתה הופך להיות חי. אם ככה, בעזרת השם, אנחנו צריכים לסיים כבר רק אולי עוד נקודה אחת. מאה ברכות, אנחנו נמצאים כבר לאחר ט"ו באב. אתמול היה ט"ו באב. ט"ו באב זה הסיום של הימים שלפני ראש השנה. מט"ו באב ואילך מתחילים ימי הדין והרחמים. אנחנו לא כל כך מודעים לזה, כיוון שכולם נמצאים בצימרים. אז ממילא אף אחד לא חושב על התשובה, אבל מי שיפתח את ספרי צדיקים ויפתח מה שכותב אבני יששכר מדינוב ועוד מפרשים, יגידו לו שכה שממחרת ט"ו באב מתחילים הימים הנוראים, ואפשר להתחיל לאחל איש לרעהו כתיבה וחתימה טובה, כך הוא כותב. שנאמר, ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל מעמך, מה בגימטריה 45? ואתה ישראל, מה 45 לפני ראש השנה, מה אני מבקש ממך? כי אם לעירה מגיעים הימים הנוראים, תתכונן לזה. איך תתכונן לזה? אומר לנו רבי מאיר, 100 ברכות בכל יום. הימים הנוראים, למה קוראים לזה נוראים? כיוון שהם ימים נוראים. בימים הנוראים נעמוד כולנו ונבקש ריבונו של עולם, וכן תן פחדך. מבקשים מהקדוש ברוך הוא, תן לנו פחד. אומר הקדוש ברוך הוא, אני יכול לתת לך פחד בקלות. אתה רוצה יראת שמיים? יראת שמיים זה תכלית הכל, סוף דבר הכל נשמע, את האלוקים יראה, זה הטופ, זה השורש. איך תגיע לזה? תגיע לזה על ידי 100 ברכות. 100 ברכות בכל יום יביא אותך ליראת שמיים. השאלה איך מגיעים לזה? איך מגיעים למאה ברכות? למאה ברכות מגיעים על ידי זה שאדם מברך ויודע מה הוא מברך. כשאדם ניגש לברכה הוא יודע מה הוא מברך. יש אנשים מברכים, הם לא יודעים מה הם מברכים. אדם לא זוכר, רגע, בירכתי ברכת המזון או לא? הוא שואל בבית, רגע, מישהו שם לב, בירכתי או לא? מה, אתה לא יודע אם בירכת? איך יכול להיות? אתה זוכר אם אכלת? זוכר, אז איך אתה זוכר אם ברכת? אספר לכם סיפור מסופר על החתם סופר, שאשתו הרבנית הייתה מביאה לו מגש של אוכל כל יום, היו שמים את זה מתו מחוץ לחדר,
איפה שם הוא היה מתייחד אחרי התפילה. לפעמים היה פותח את הדלת ב-9, לפעמים ב-10, מכניס את המגש, אוכל מה שאוכל, שם בחזרה בחוץ. היו ימים שהוא לא אכל. המשיך בעבודה שלו עד הצהריים, הצהריים אכל. היו ימים שגם צהריים הוא לא אכל. לפעמים היה פותח את הדלת 9, לפעמים 9:30, לפעמים 10. הגיע 10:30, הוא לא פתח את הדלת, הבחור ששירת אותו ראה עד 10:30 לא פותחים. לקח את המגש, נטל ידיים, אכל את הלחם, אכל את הלבן, אכל את כל מה שיש שם, ושם את המגש. ברבע ל-11, החתם סופר, פותח את הדלת. מסתכל, רואה מגש, הכל ריק. במפורט יוסף, המשבק היה רעב. השאיר לו את המגש ריק. יושב שם הבחור בחוץ, והחתם סופר מסתכל עליו, הוא נבהל. איזה פשלה, אומר, חיכית עד 10:30, אמרתי, בחיים אחרי 10:30 הוא לא אוכל, נבהל. ומרוב בהלה, הוא אומר לחתם סופר, כבוד הרב, כבר אכלת. חתם סופר מסתכל עליו, אומר, יכול להיות שאכלתי, אני לא זוכר אם אכלתי או לא. דבר אחד אני בטוח, לא ברכתי. כי אם הייתי מברך, הייתי זוכר. אנחנו, אין לנו בעיה, אנחנו זוכרים אם אכלנו, לא זוכרים אם ברכנו, זה אנחנו לא זוכרים. למדתי בישיבת גרודנה באשדוד, היה לנו שם משגיח בישיבה, דבוק בקדוש ברוך הוא 24 שעות ביממה. הוא קיים את המניין הזה של שיביתי השם לנגד יתומים, קראו לו הגאון רבי הלל קגן, זכר צדיק לברוכה. משריד דור דיו, צדיק יסוד עולם. אני זוכר פעם אחת תחילת זמן, יצאתי מהיום הראשון של התפילה, ראש חודש, אני לא זוכר, אולי אלול. בקיצור, אני יוצא הגעתי לבית מדרש ב-9, הוא גמר שחריס, הוא היה מתפלל לשחריס, זה 3:15. אני חזרתי לבית מדרש, הוא יצא, הוא עמד ליד לוח המודעות. תסתכל על לוח המודעות, יש שם דף, סדר היום, 7 שחריס, 8 הלוכה, 8:15 פת שחרית, 9 סדר א'. הוא עומד ומסתכל, הוא אומר לי, מ-8:15 עד 9 פת שחרית. הוא אומר לי ביידיש, בו סידו עד זוי פולצואסן, כמה אוכל יש לאכול? 3:15 אוכל. אמרת לו המשגיח, אז כמה? מקסימום 30 דקות. אמר לו, בחצי שעה כן יש מה לאכול? מה 30 דקות? אמר, לא, אומר, 30 דקות זה המינימום. אמר לו, מינימום למה? 10 דקות אכילה, 20 דקות ברכת המזון, זה המינימום. נו, אנחנו בן פורת יוסף, אוכל 10 דקות, ברכת המזון 1:30 עם עצירה לפרסומות. באמצע עוד איזה טלפון, נו, אומר לנו רבי מאיר, אתה רוצה להגיע לירת שמיים, יום עם נוראים, התחיל כבר. זהו, אנחנו נכנסנו לתהליך, אין דרך חזרה. ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל ממה? כי אם לעירה, 100 ברכות. נכון, בלתי אפשרי 100 ברכות בהתחלה. נגיד לבן אדם להתחיל לכוון עכשיו 100 ברכות קשה לו. אבל תתחיל עם 10. תתחיל עם ג' ראשונות של 18, 3 פעמים ביום, יש לך 9. קבל לך ברכת המזון 2 פעמים ביום, הכל בכוונה. יש לך עוד 8. התחלת עם משהו, יש לך עם מה לבוא. אומר הקדוש ברוך הוא, ואתה ישראל, מה? התחלנו ימים בישראל, בימים שם נוראים. אומר המדרש, אין ואתה אלא לשון תשובה. כך פתחנו. ואתה שנאמר, ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל מעמך? את הדרך של ואתה ישראל, דרך התשובה, נתחיל באמירת ברכות בכוונה, ואז נזכה כולנו לכתיבה וחתימה טובה, בספרם של צדיקים גמורים, אמן ואמן.